תן, יש דבר יש כזה דבר בלתי מעורבים בעזה? ואם כן, האם עדיין צריך להרוג אותם מדין טוב שבגויים בשעת מלחמה הרוג? נכון, בגמרא כתוב טוב שבגויים הרוג, התוספות אומרים בשעת מלחמה. למה? כי כולם אויבים, אתה לא יכול לדעת. למעשה, הסוגיה מורכבת. ואי אפשר סתם להרוג אנשים. אם אין סיבה, אם הם לא מסכנים. בגלל אמנת ג'נבה, שאנחנו חייבים להקפיד, בגלל שלוש סיבות. א', מוסריות. לא כל מה שיש באמנת ג'נבה מוסרי, אבל סך הכל, יש המון דברים שם מוסריים. אמנת ג'נבה הראשונה נקבעה ב-1864, אבל היא הופעלה סופית בתשנ"ט. עד אז, כן הקפידו, לא הקפידו, חצי הקפידו וכו'. לפני אמנת ג'נבה היה נהוג בעמים שהמנצחים עושים המנוצחים כל מה שרצו. כל סוג התעללות כאשר נבחינה חוקית ומוסרית. הנופלים בשבי נחשבו כרכוש המנצחים. רבים נרצחו תוך התעללות פומבית. לכן שאול נפל על חרבו כדי לחסוך את הדבר הזה. נפסק בשולחן ערוך לדחות התאבדות שהוא עשה בסדר. זה גמרא. היו ששחטו אותם על מזבחות אלילים, היו שלקחו לשעשועי דם בקרקס וכו' וכו', נגד חיות טרף וכו'. הגברים שלא נהרגו נמכרו לעבדים. הנשים הצעירות והיפות היו אונסים אותם ואחר כך מכניסים לקובה של זונות או מכרו לשפחות ולפילגשים. ככה, ולפעמים להפך, כשעם הבין שהוא מובס, הנשים היו מתקשטות, בתקווה שתמצא חן בעיני חיילים, הוא ייקח אותה לפילגש. ואם יוולד ילד, ודאי. לאט לאט המין האנושי השתפר. עם ביטול העבדות, גם ביטלו הדברים האלה. עד מלחמת העולם השנייה, היו רגילים להעביד את השבויים בפרך עבור המדינה המנצחת. לגבי ביזה ואונס, עד תום מלחמת העולם השנייה, היו מעלימים עין שלושה ימים. שלושה ימים אפשר לבזוז ולאנוס. בתנאי שלא יגזימו, בלי הגדרות. בשנת תשנ"ט, אמנת ג'נבה הרביעית, הגנה
לאוכלוסייה האזרחית. ולכן זה נכון שצריך, יש הרבה דברים מוסריים באמנת ג'נבה. נימוק שני, התחייבות. חתמנו. מה שחותמים חייבים לקיים. חתמנו יהושע בן נון, גבעונים, אבל הם, הכל ידוע. חתם. התחייבות. גם יהודי פשוט שחותם, שמתחייב, הוא צריך לקיים התחייבות. אבל אם לא היה קניין, כן קניין, לא קניין. אבל מלך לא צריך קניין. המלך אומר, תראו, אם תצביעו בי לפני הבחירות, אומר חבר כנסת, אני מתחייב לעשות את זה. תעשה קניין. זה לא הולך. ודבר כזה, מנהיג, זה חל בלי קניין. למה? אחרת כל המדינה תתמוטט. לא ייתנו אמון באף אחד. שלוש, מוסריות, התחייבות, הדדיות. אם אנחנו נעשה להם דברים כאלה, הם יעשו לנו דברים כאלה. אומנם הם לא צדיקי הדור, הם רשעים ורשעים, חיות טרף, אבל בכל זאת, אם אתה תעשה דברים כאלה, יהיה להם תירוץ להציג לנו. והדדיות, נימוק רביעי, שזה קשור, תועלת. אתה זקוק לאומות העולם. אתה לא מדינה אוטרקית שעושה מה שהיא רוצה, שהיא לא צריכה עזרה כלכלית, עזרה צבאית, בינתיים אתה זקוק. עד שיבוא משיח, יכבוש כל כדור הארץ, אז אתן דבר תורה נוסף. לא, נזמין אותו לישיבה והוא יגיד את זה. ולכן אתה לא יכול לעשות דברים שלא מקובלים בחברה העולמית. אבל לכן נפרין הזו, האזרחים בלתי מעורבים, כוונה האזרחים תמימים, יש הרבה, יש גם כאלה שהחמאס רוצח, אם אין הכרח, אל תהרוג אותם. מה זה יכול להיות הכרח? אין לי ברירה, אני צריך להפגיז את הבית. אז אני מפגיז. אומנם לפעמים, קוראים לזה הקש בגג, חבר'ה, אנחנו מפגיזים עוד חצי שעה תצאו. או יש מחבל עם נשק, מחזיק ילדה. יורים. לילדה יש דין רודף. או אצל החרדים רודף. יש לה דין רודף. אבל היא לא עושה כלום. זה נקרא רודף שלא מדעת. דוגמה של רודף שלא מדעת, העובר. בירושלמי. העובר רודף את האמא. אומנם ירושלמי שואל, איני יודע מי רודף מי. האמא רודפת את העובר? מי הורגים, מי לא הורגים, בסדר. הלכה, הורגים את העובר, אם אין ברירה, נציל את האם. הוא רודף שלא מדעת. ספינה מלאה, היא טובעת, בא צדיק, זורק את כל המסע לים. אומר הרמב"ם, יש לו דין רודף. והרב"ד אומר, שדברי הרמב״ם אין להם טעם וריח. מה וזה לארגז יזין רודף. אבל הבנו. ולכן, אם זה לא נצרך, לא הורגים. אבל אם זה נצרך, כן. יש פסק הלכה מפורש, שיצא לפני שבוע, שאין ברירה זה מלחמה, הורגים אם צריך, של הרב ביידן. מכירים? ככה פסק של ביידן. אפשר להתווכח עם פסק של הרב קופמן, של הרב קנדל, אבל לא של הרב ביידן. כי אנחנו צריכים אותם.
אמנם, על פי הלכה, המלאק הורגים אנשים, נשים וטף. טף. מלחמת שישי ודמים, נשים, נשים וטף. עזרת ישראל מיד צער, לא כתוב. אבל אתם רואים שנביא אחד אמר, יאלנו, כל השבויים הביתה. הוא העריך שהם לא מהווים סכנה חוזרת. אבל פי שהמלך שאחיו שחמל על בן הדד, חטף על הראש קשות מהנביא. מה אתה שולח אותו? הוא יחזור. הוא נאצי, הוא היטלר, הוא יחזור. החמאס יחזרו. אני מודיע לכם. תעשה מה שאתה רוצה, הם יחזרו. הם היטלר. סיסרה, הם הופסו בקרב. בכל זאת יעל הרגה אותו. למה? הוא היטלר. הוא יגייס עוד ויחזור. אבל בכל זאת, הנביא שקל, שבמקרה הזה לא צריך. שאלה, באמת למה הורגים אנשים, נשים וטף? מה אתה רוצה מהם? כן, הטף יגדל, הוא יהיה... רמב״ם, מורה נבוכים. עיקרון ההרתעה. אין לנו שום עניין להרוג אף אחד. לא יהודי, לא גוי, ולא לניש, ולא מכות. הרתעה. ככה לא נצטרך. ההרתעה נמדדת, מורה נבוכים, על פי 400 מידה. חומרת החטא, תפוצת החטא, קלות ביצוע החטא, עוצמת היצרים שמביאה לחטא. הגיוני. חומרת החטא, הרתעה יותר גדולה. תפוצת החטא, אם זה נדיר, עזוב. אבל זה קורה הרבה. קלות ביצוע החטא. הוא הורג ונעלם. השריך איום עצום נגד. התלהטו היצרים. תמיד שואלים, למה אתה הורג אנשים, נשים וטף, המלאק? אתה בעצמך נאצי. קודם כל, המלאק, יצאנו לו שלום. תמיד מצאים שלום. ב', זה הרתעה. כלומר, אשתו של המלאקי, תגיד לבעלה, אתה לא יוצא למלחמה. בסוף יארגו אותי ואת הילד. אתה יושב בבית. אבל היא נותנת לו סתירה. עם אשתו הוא מפחד. זאת אומרת, אשתו לא תיתן לו לחיות. בסוף אני אשלם בילדים. אתה מטורף, רוצה ללכת למלחמה. זה משהו אחר. זה נקרא הרתעה. האם פה הרתעה נצרכת או לא נצרכת? יכול להיות. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אני לא יודע. אבל זה לא נפקא מינה. כי כבר אמרנו, אמנת ג'נבה, שלא הורגים מה שלא נצרך. אף על פי שבמשטרה זה ככה. מלחמה, קשה מאוד לדייק בזה. בעלות הברית הפגיזו בגרמניה, ערים שלמות, שכחתי את השמות שלהם, רק אחת אני זוכר, ברלין, כדי להגיע לבונקר של היטלר, לחמו, הרסו בית, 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 שכונות שלמות, נהרגו 2 מיליון אנשים. כולם מבינים, חייבים להגיע לבונקר של היטלר. הגיעו לבונקר, הוא התאבד, והשאיר צוואה, שהוא פעל לטובת העם הגרמני, כל חייו מסר את הנפש ולטובת האנושות, ובצוואה שלו הוא מבקש שילחמו עד זוב דם נגד האויב הראשי של המין האנושי, שזה עם ישראל. ראיתי בגלל עם ישראל ילדים נשחטים, זה הצוואה שלו. לכן, אם אין ברירה, לוחמים אנשים, נשים וטף. במיוחד שכידוע, מקדו מרגמות, טילים וכולו, בתי חולים, בתי ספר, גני ילדים.
אז אין לנו ברירה. על פי רוב אין ברירה, ואם יש ברירה, מזור. סיכום, תשאיר את ההחלטות האלה לצבא. רק דנו מפרינה עקרונית כדי שיהיה דבר תורה. כן. למה אנחנו מחייבים לאמנה? א', מוסריות. מה זה הוא לא מחויב? אתה רואה שאת השבויות הוא לא לגמרי, הוא נרתע. ב', חתמנו. ג', תועלת. מצידה, מצד אומות העולם וכו' וכו'. מה הוא רוצה לשאול? רודף? רודף שלא נדע. למה לא לומר את הסברה של למה ברודף שלא מדעת אני לא הבא להורגך השכם והורגו. הוא לא בא, הוא בא שלא מדעת, אבל הוא בא. זה לא משנה. רודף הוא בא להורגך. והוא יש לו דין רודף. על העובר גם יש לו דין רודף. שלא מדעת. הוא חמוד, אז מה? אבל הוא בא להורגך. מה נעשה? טוב, עד כאן. למי? זה מה שאמרתי. שיבת עממים, עמלק, מלחמה, על הכל. אמר התיאורטיקן הגדול של המלחמה, קארל פון קלאוזוויץ, שכמובן היה פרוסי. מלחמה טוטלית. יותר טוב לא להילחם. אבל אם נלחמים, נלחמים עד הסוף. זה חוסך אצלנו נפשות, וזה חוסך אצל השני נפשות. מכות, רצח וזה, ואז הוא מפסיק. אבל אם אתה עושה לאט, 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 זה לא נגמר. נציב, כל אשר יעשה שאול ירשיע, ודוד משכיל. למה? דוד שפך הרבה דם יותר משאול. לא, שאול שפך יותר דם. אבל הוא שפך טיפין טיפין. לחם נגד האויב, שקט. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. זה לא נגמר. דוד, מכה סופית, ושם נציבים. נציבים, הכוונה, מפקד צבאי של האזור. איך קוראים לזה? עברית? מה? איך? מושל צבאי. הוא שם מושלים צבאיים בכל מקום, דוד, והיה לו שקט. אנחנו בעד דוד. דוד, אבל. לכן, אבל המושג מלחמה טוטלית, זה לא הולך היום. זה מה שאמרנו, זה הנימוק האחרון. אם יש ברירה, אל תיגע. אם אין ברירה, שק של ביידן. מה אתה חולק על ביידן? אבל גם הנביא אמר, תן להם ללכת, כי הוא שקל שהם לא אוהבים סכנה. אז איך הוא חולק על התורה? לא יודע, הוראת שעה. טוב, לא לשאול אותה שאלה כל כך הרבה פעמים. בסוף אני ארוג פה מישהו. מה? הם שומרים עליך? מי שומר? לא, שומר הנביא שהנביא אמר. הנביא אמר. בגלל שהמלך, הבנתי, הנביא אמר לשלוח בגלל ש... שלא תמיד, המלך לא יתאמץ. זה לא משנה, זה אויב, אויב מחסלים. הוא יבוא מחר, יבוא מחרתיים.
אתה צריך להרוג אויב גם אם אתה לא מתאמץ. מישהו אומר, חייבים להתאמץ? אני יושב בבית, לוחץ על כפתור, פצצה גרעינית, שבוינג, ואני לא מתאמץ. זה לא משנה, אדרבה, יותר טוב לא להתאמץ. אלא הוא שקל שהם לא מהווים סכנה. אבל אם הם מהווים סכנה, מה זה משנה, מתאמץ, לא מתאמץ? יהרגו אותך, אז מה? מה יעשה לך מזה, יתאמץ ויתאמץ? טוב. אם זה הרתעה, איך אנחנו יודעים? מה דינה מלפני כן? אני לא יודע, יהושע בן נון, או שלום, או תלכו, או מלחמה. וכשנכנסים למלחמה, במלחמה, כמו במלחמה, כמו שאומרים בצרפתית, על הגר, כמו על הגר, או בגרמנית, מלחמה טוטלית. טוב. עכשיו נבוא לנושאים יותר נעימים, לחתן. האם מותר להתחתן בזמן מלחמה? למה לא? כי כתוב, חתן יוצא מחדרו וכלה מחופתה. סימן שהתחתנו במלחמה. אחרת מה הוא יכול יוצא? לא. כשהתחילו שבע ברכות, עוד לא הייתה מלחמה. באמצע שבע ברכות, מלחמה. התחתנו במלחמה. שאלה שואלים הרבה, לדחות את הנישואין או לא לדחות? אין סיבה לדחות. אבל אם אתה רוצה לדחות, תדחה. אם אתה מסתפק, תתחתן. אנחנו מקווים שלא יהיו מלחמה, יהיה שקט והכל יהיה בסדר. אדרבה, אם הוא נשוי, הוא יילחם יותר טוב. ברור. ולכם בשבילו, ובשביל אשתו, ובשביל הילדים שיש לו, יהיו לו, לוחם יותר טוב. בימות הביניים, האבירים שאהבו להילחם לשם שמיים, על החנית שלהם הייתה ממחטה של אהובתו. וכל הזמן הוא לחם רע. חיילים אמריקאים, ממחטה, עם בושם, תחת הכובע פלדה, ככה אשתו איתו לכל אורך הדרך. אני לא יודע אם זה אמיתי מה שנאמר עכשיו, אבל זה יפה. זה רומנטי. אז הוא יהיה לכם יותר טוב, כן? יכול לפי הרמב"ם דווקא הזיכרון של אשתו מחליש אותו. הרמב״ם אומר שהוא במלחמה לא יחשוב על אשתו. מה זה לא יחשוב? המחשבות באות, אלא הכוונה לא ייקח את זה בחשבון שיש לו אישה. ואז הוא יעזר בחוצה וזה, יתחמק. לא. אתה צריך להתנהג עכשיו בשביל כלל ישראל. אבל זה לא שאסור לו לכתוב מכתב לאשתו. אהובתי, פרומי לולה, אני אוהב אותך. יצאים בגלב את הפה? תראו עליו, זה לא... מותר לו לכתוב מכתב, מותר לטלפן, מותר לשלוח אס-אמסים. כמו בן אחד שלנו, היה הולך פה, שם מסוכן, כן, לא, וזה, זה. כל שעה שולח אס-אמס, חי. לא לבזבז זה. אנרגיה חי. לכן, אין איסור להתחתן, ואדרבה, חתן יוצא מחדרו, וכלה מחופתה, גם היא הולכת למלחמה. מה זאת אומרת הולכת למלחמה? מקשה הרדווז. הרי
קידושין דף ב' נשים הם לא בנות מלחמה. הוא מתרץ, מספקת מים ומזון לבעליה. עכשיו יש חיל הספקה, איכשהו, אם לא החבר'ה שולחים כל מיני אוכל, אז לא היה חיל הספקה. חיל הספקה זה המצאה של מלך שוודיה במלחמת 100 שנה. כי להביא סנדוויצ'ים ל100 שנה, זה אפילו יותר מפה הספקה לישיבה שלמה. המלחמות התארכו, זה לא 100 שנה רצוף, אנחנו באמצע. מלחמת 30 שנה, 100 שנה. ולכן מספקת מים ומזון, תופרת לו את הבגדים, מכבסת לו, מביאה לו תמונות של הילדים, אני לא יודע מה. אבל הרב ציודה אומר לא נכון. זה לא הפשט של הרמב״ם. הרמב״ם לא אומר מספקת מים ומזון, אלא קלה מחובתה. יש לו קודם עוד תירוץ, כיוון שהחתן יוצא מחיתתו, ממילא החתן יוצאת מחופתה, מה יש לעשות שם לבד? אבל הרב ציודה אומר לא. מן הדין, אישה צריכה להתגייס לצבא. אבל בימינו לא. למה? לא צנוע. אם זה יהיה צנוע, מה הבעיה? מה הבעיה? לא שהיא עלולה ליפול בשבי, רק לחשוב על זה מקבלים התקף לב. לא. תפקידים צבאיים. פעם ביקרנו, כשהיינו בבסיס, חיל אוויר, בסיס צניחה, כדר זה נקרא. ביקרנו בבית הענק, ענק, בספר לצניחה. בבית ענק שמקבלים מצנחים. ראית בספר לצניחה? ראית איפה שמקבלים מצנחים? מי מקבל מצנחים? בנות. וזה עבודה קשה. זה כבד מצנח. ואם טועים, אוי ובוי. החיילת שמה את הפתק שלה, המספר שלה. והיה שם רסר אחד מגיל, נוגע בזאת. מי צריך? אי אפשר לשים רסר? ראית רסר מגיל? לא, ברוך השם. עשו תשובה. לא, מה? אבל תיאורטית, אם זה צנוע ובסדר, מה הבעיה? שתלך לצבא? אבל זה לא צנוע, מצב בנים בנות בצהל הוא לא טוב. גם לא בצהל הוא לא טוב. במחנה שמודים, חייל נשק חיילת בצוח, כי זה אסור על פי מה אתה מתעסק בחיילת. בטירונות. למה דיברנו? כן, היום זה לא שייך, גם מים ומזון לא כל כך שייך, אבל פי שהנכדה שלי שלח לבעלה, חסר לנו אוכל, חסר לנו ציוד. תשלחי. איך היא תשלח? מה, היא טיסה עד לדרום? לא. אם זה יגיע לבאר שבע, אפשר לקחת. הנה רשימה, תגרים. אבל איך היא תגיע לבאר שבע? ברשת החברתית שמה אולי מישהי מגיע מהגליל התחתון לבאר שבע? מיד אישה מבאר שבע, ענתה. אני אקנה את הכל. תשלח את הרשימה. כמה זה עולה? זה לא עולה כלום. אני אראה את הכל. ואיך זה יגיע לשם? אני אדאג בזה. רואים מה זה עם ישראל. אחר כך, תוך 15 דקות, עוד 10 נשים כתבו לה. אני אקנה. מבינים מה זה עם ישראל? כנראה הרב קוק צדק שיש סגולה ישראלית. כנראה. אני אומר כנראה כדי לדבר בסגנון אוניברסיטאי. כנראה. ברוך השם. אבל היא תומכת בו, שולחת לו מילים של אהבה,
שולחת לו תמונות של הילדים, מחזיקה את הילדים בבית, זה מקביל למים ומזון. טוב, אנחנו לא יודעים מתי החתן יתחתן, יתחתן מתי שהוא ירצה, בתנאי שיזמין את החבר'ה ויהיה טעים, בינתיים החתן יגיד כמה דברי תורה. הנה החתן. מזל טוב לחתן. פנקס לאורי. אנא לכתוב, מי שמכיר אותו, מילים של אהבה. בהתחלה שמור לרבנים, שליטה. אחר כך לתרשים. יודעים מה זה תרש? תוראי בעלמא.